אוקיי, המטרה הפעם תהיה להתעסק בתכנון דינמי, והפעם לפתור בעיה שכבר פתרנו עם פיבונאצ'י, רק תכנון דינמי עם רקורסיה, כי הרבה פעמים תכנון דינמי, dynamic programming, מגיע עם רקורסיה, ולפעמים הרקורסיה הזאת מבלבלת. אז בואו נזכר בסדרת פיבונאצ'י, יש סדרה של מספרים, שכל מספר זה הסכום של שני המספרים שלפניו. למשל, הנה סדרת פיבונאצ'י, שתכף אני אמצא משהו, הנה סדרת פיבונאצ'י, 0-1 זה נותנים לנו בהתחלה, ואז אנחנו מתחילים. האיבר השלישי זה סכום של השניים שלפניו. האיבר הרביעי, 2, זה סכום של 1 ו-1. האיבר הבא, 3, זה סכום של 1 ו-2. האיבר הבא, 5, זה סכום של 2 ו-3. עכשיו, בתכנון דינמי, יחד עם רקורסיה, מה שנעשה, זה שאנחנו נזכור את הערכים, ואם כבר מצאנו, נזכור את זה בתור מערך. נזכור את המקום הראשון, שני, שלישי, רביעי. ואם כבר מצאנו פתרון לערך הזה, אז אנחנו הולכים להשתמש בו. בואו תראו, בלי תכנון דינמי, איך רקורסיה נראית של פיבונאצ'י. בלי תכנון דינמי. יש לנו פיבונאצ'י, אם n פחות 1 תחזיר את n, אחרת תחזיר את n פחות 1 ועוד n פחות 2. עכשיו, אנחנו הולכים להשתמש פה הרבה פעמים, לחשב שוב ושוב ושוב את אותו דבר, וזאת הבעיה. איך זה קורה? עכשיו תחשבו על פיבונאצ'י 5, אוקיי? אז אם אנחנו מכניסים פה 5, כמובן ש-n לא פחות מ-1, לא פחות גדול או קטן שווה מ-1, אז אנחנו עושים את זה. אז מה אנחנו חושב פה? פה יהיה כתוב לי פיב של 5 פחות 1 ועוד פיב של 5 פחות 2. זאת אומרת, פיב של 4 ופיב של 3. כשנלך לפיב של 4, אנחנו שוב פעם נגיע לפה, ונחשב פיב של 3 ופיב של 2. אבל את פיב של 3 כבר חישבנו בראשון. אנחנו הולכים לעשות עכשיו שוב חישוב. וכל פעם אנחנו הולכים לחשב שוב ושוב דברים בצורה כפולה, משולשת, מה שלא יהיה. תכנון דינמי רוצים למנוע את החישובים המיותרים האלה, וכך לשפר את זמן ריצה של האלגוריתם, בתוך כך שהוא משתמש ב... איזשהו מבנה נתונים, נגיד מערך, כדי לשמור את הערכים. נגיד לפיב 3, אחרי שחשבתי אותו פעם אחת, הוא כבר יהיה במערך. אני לא אצטרך לחשב אותו שוב. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. שוב פעם זה יהיה רקורסיה, אבל הפעם אנחנו הולכים להשתמש בתכנון דינמי, אנחנו הולכים להשתמש במערך. אוקיי, אז זה יהיה המיין, וזאת תהיה הפונקציה. אז אנחנו מגדירים מערך שנקרא ממו, שיהיה בתוכו n, בואו נגיד, אם אנחנו נשתמש ב-n, יהיה פה n איברים. ואנחנו הולכים הנה, זה המערך בהתחלה, ואנחנו הולכים למלא בו ערכים. בסופו של דבר אנחנו נגיע למערך הזה, ובאיבר האחרון, ובדרך כלל בתכנון דינמי, יהיה לנו את הפתרון. אנחנו הולכים לעשות סדרת פיבונאצ'י עד 5. אוקיי. אז אנחנו ממלאים את הממו בצורה הזאת, ואנחנו קוראים לפונקציה fib n וממו. זאת היא הפונקציה העיקרית שלנו. זה רק המיין, זה רק מפעיל. אוקיי? אז אנחנו רוצים להפעיל אותה עם n שווה, בואו ניקח אותה עם n שווה 5 לצורך הדוגמה. הנה, אנחנו קוראים fib memo של 5. אז מה יקרה? אז אנחנו קוראים לfib n פסיק memo, 5 פסיק memo. אוקיי, memo זה המערך שלנו שהוא הולך להכיל נתונים. אוקיי, אז קראנו לממו 5, אז מה הולך להיות פה? if memo במקום ה-5 is none, ובהתחלה שלנו כל המערך הוא הכל מלא נאנים, אז בטח במקום 5 0, 1, 2, 3, 4, 5, אז בטח במקום ה-5 הוא נאן. אם הוא נוט נאן, אז תחזיר את ה-איך, אבל הוא נאן, אז אין מה להחזיר. אוקיי, אם הוא 1 או 2, התשובה היא לא. אז ריזלט, ריזלט מה זה? פיב n-1, פיב 4, פסיק ממו, פלוס פיב n-2, שזה 3, פסיק ממו. ממש דומה לתהליך הרקורסיבי שעשינו מקודם, רק הפעם יש לנו את הממו, את המערך הזה שהולך להחזיק ערכים. אוקיי. זה הולך לחזור על עצמו, הנה. ממו 5 is none. אנחנו מחשבים את פיב 4 ופיב 3. פיב 4 פסיק n, זה none. אז אנחנו צריכים לחשב את פיב 3 ופיב 2. ככה נמשיך נמשיך, עד שהגענו לפיב 2 ופיב 1, אותם אנחנו כן יכולים לחשב, כי אם n שווה 1 או n שווה 2, אז תחזיר 1. יופי, אז אנחנו יכולים להחזיר. ויהיה לנו פה תשובה שהיא 1 ועוד 1 שווה 2. אז בממו במקום ה... 1 ממו במקום ה-2 אנחנו הולכים להכניס הנה אז now that we know that ממו 2 וממו 1 we can calculate ממו 3 איפה זה
We know that both are in, אנחנו פה, are one, so we can fill in these values in our memo array. Now that we know memo 2, כי פה אנחנו הגענו, so we need to calculate fib 3 ו fib 2, אז הגענו לפיב 2 ואנחנו until we reach fib 2 ו fib 1 we know that both of these are 1 so we can fill this in our memo. Now that we know that memo 2 and memo 1 we can calculate. אוקיי, אז הגענו ל 1, יופי, אז אנחנו יודעים שזה 1, תכניס לממו 1 את הריזלט 1 כי ריזלט שווה 1. כשהגענו ל 2, אז יופי, אני יודע שריזולט שווה 1, תכניס לממו 2 גם 1. יופי, עכשיו שאני יודע את 2 ו-1, אנחנו הולכים לחשב את ממו 3, שזה הגיע מאחד הרקורסיות האלה פה. ממו 3 שווה לנו כמה? ממו 3 שווה לריזולט, מה זה ריזולט? ממו 2 ועוד ממו 1, חישבנו אותם, יופי, זה שווה ל 1 ועוד 2 שווה 3. עכשיו אנחנו יכולים לחשב גם את ממו 4, כמה זה ממו 4? ממו 3 ועוד ממו 2, כמה זה ממו 3 ועוד ממו 2? 2 ועוד 1, שזה, סליחה, 2 ועוד 3, שזה 5, הנה. With ממו 3 known, we can calculate ממו 4, שזה 3. Finally, we can calculate ממו 5, שזה ממו 4 ועוד ממו 3, שזה 5. אז הגענו לכל המערך, מילאנו אותו עד הסוף, העבר האחרון הוא הפתרון. והמערך שמילאנו הוא זה ששומר לנו ערכים. עכשיו, ראיתם איך השתמשנו בדבר הזה, כדי שלא כל פעם נצטרך לחשב שוב את פיב 3, או פיב 2, או פיב, מה שלא יהיה, או פיב 4. היה לנו כבר את זה מוכן בתוך, בתוך המערך. אוקיי, למה? כי if memo is not known, אז החזרנו את memo. כלומר, כשנגיד רצינו לחשב, את הדבר הזה, כשזה היה נגיד פיב 3, אז כבר חישבנו את פיב 3, אז not known, אז פשוט החזרנו את זה, ופיב, כי כבר ידוע, ופיב נגיד 2, או לא, פיב נגיד 4, נגיד כבר היה ידוע, אז כבר ישר חזרנו את זה ולא הגענו לתהליך הקורסיבי חוזר, שנגיע שוב לבסיס כדי לעצור, אלא ישר עצרנו פה, ואז מילאנו את התשובה, והכנסנו אותה למערך. זהו, מאוד מבלבל, אני יודע, אני מקווה שאיכשהו הרעיון, לפחות בבסיס של לשמור את הערכים בתור מערך כדי שלא נצטרך לעשות שוב את הרקורסיה, אלא פה נוכל כבר לצאת ולהחזיר את הערך אם כבר חישבנו אותו, אם כבר ממו אין ידוע. ככה זה חוסך לנו תהליכי רקורסיה ומשפר לנו את הזמן ריצה. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים הערות הספורות קשה לכתוב, שוב, הרעיון של דינמיק פוגריינג, לקחת בעיה מורכבת, לפרק אותה לתת בעיות, ולפתור את התת בעיות ולהשתמש בפתרונות של התת בעיות האלה כדי לפתור את הבעיה כולה. שוב, ברקורסיה זה חוסך לנו חישובים ומשפר את הזמן ריצה נגיד, או באופן כללי, דינמיק פוגרמינג משפר את הזמן ריצה, ומשתמש לנו בדרך כלל זה מבנה נתונים כדי לאגור את התוצאות שיש לנו עד כה כדי להשתמש בהם בעתיד, ושלא נצטרך לחשב אותם שוב. תודה רבה לכם, שתיקונים מהרות ספר ושאלה לכתוב, זה היה על תכנון דינמי יחד עם רקורסיה, כי הרבה פעמים הוא בא עם רקורסיה, וביחס לרקורסיה בלבד, בלי תכנון דינמי, זה הכל. תודה לבינגל על התקופה הזאת.